Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Follow the Moskva down to Gonky Park, listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. Closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Happy birthday. אני לא מאמינה, אבל זה אכן הגיע. יש לי ילד בן 30, וזה נראה עליי גדול, אבל אתה כל כך רחוק, שזה כאילו הזוי ולא אמיתי. שיהיה לך המון מזל טוב, המון אושר ושמחה, ושיהיה לך קל וטוב. אני אוהבת אותך, ודביר אוהב אותך, והמשפחה פה אוהבת אותך. והכנו לך הפתעה קטנה, מעניינת, מרגשת, ואנחנו מקווים שאתה תהנה ממנה, כי זה מה שחשבנו לנכון, להפתיע אותך השנה. Change blows straight into that phase of time. הגענו ל-30, זקן שלנו, המון מזל טוב. בתור אחיך הבודד כאן ששארת אותו לבד בבית, ממנו היקרה, וכל הזמן מציקה רק לי ולא לך, אבל פחות היא מבשלת אוכל, אז פחות יש לי מה לאכול בבית, מה שלך אין וכל הזמן אתה מתלונן. תתחיל ללמוד קצת לבשל אולי בגיל 30, אז יהיה קצת יותר נחמד. בכל מקרה שיהיה לך המון מזל טוב, וזהו, ומקווה שנחגוג בקיץ את היום הולדת שלך כמו צריך, ולא עם הכלבלב הנחמד שלך והאישה. אז מזל טוב, המון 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 אוהב, אחיך היקר. אני מאוד מתרגשת. את
אתה, ברוך השם, הגעת לגיל 30, ואני מאחלת לך הרבה בריאות, נחת, שיהיה לך הצלחה בחיים. ומזל, מזל ובריאות זה הכי חשוב. ואני אוהבת אותך, אני מאוד שמחה שאתה מתקשר אליי, וחבל, יש לי רק דקה, אז אני מסיימת חוץ מזה. שתרגיש טוב, ושתהיה שמח, ושתמשיך להיות כמו שאתה, כי אתה ילד טוב היית, ואתה ילד טוב גם עכשיו, ואימא שלך מאוד מבסוטית ממך, וגם אני במובן, וכולם. כל טוב לך, תרגיש טוב חמוד. הרבה שנים טובות ובריאות. מה עוד אני יכולה לאחל לך? נשיקות, הרבה נשיקות, ונתראות. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. יאללה. סגיב. סגיב? כן, סגיב, כן. תתחתן עכשיו. תתחתן, תהיה בריא, תביא ילדים, ותיקח לך חברה טובה. ומה אתה רוצה להגיד לו ליום הולדת שלו? מזל טוב. מזל טוב ליום הולדת. אושר בריאות. ומה את מאחלת? ושיזמין אותנו לחתונה. הרבה בריאות, ושיחזור לארץ, ושיחזור לארץ ושיהיה איתנו. ושאנחנו אוהבים אותו. כן, מה כן? שאנחנו אוהבים אותו. Raising our needles, we're catching in tune. The music's playing by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? סגיב היקר. כן, נראה שהגעת לגיל המיוחד. 30 זה חתיכת גיל עם הרבה מטען, ואנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב ובריאות ואושר ושמחה, ושתמצא לך את הבת זוג המתאימה לך לחיים, ותקים משפחה ומתגעגעים אליך, ותבוא לפה לארץ. מחכים לך, ונתתי לך גם להגיד איזה... אני יכולה רק להצטרף ולאחל לך המון מזל טוב, בריאות ושמחה. באמת שתבוא כבר הביתה. סגיבוש. המון מזל טוב, מאמי. רגע, סגיב, אם אתה לא מזהה, זה דודה שלך, ואני דוד שלך, אם אתה רוצה או לא רוצה, זה מה שיש. וכל הכבוד, אתה הגעת לגיל מופלא, גיל שאתה צריך לנצל את החיים, לעשות כמה שיותר, תעשה הרבה כסף, שיהיה לך בריאות, שתעשה ילדים, שתבלה איפה שאתה רק יכול, זה איחול שלי. עכשיו מה האיחול שלך? סגיבוש, המון מזל טוב מתוק. יש לך דודה שמאוד אוהבת אותך. גם אני. אותך ואת אחיך, תמשיך להיות מה שאתה. נשיקות. זה עוד יום שישי,
נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות. תגיד, רציתי לומר לך כמה מילים לכבוד יום ההולדת, לא הרבה. אז ככה, נתחיל. 10 שנים ראשונות עברו וכל כך הרבה השתנה. את כבר לא ילדה קטנה. רגע. מה זה? סליחה. לכבוד יום הולדת 30 שולחים איחולים אסירים, כי 30 זהו גיל מלוכד, גיל גדול וקטן כאחד. נראה לך באמת שאני קורא את זה? תגיבוש, הרבה מזל טוב, ורק דבר אחד אני אאחל לך, שכל מה שתרצה, שיהיה לך. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות. מעל יוקדת, ולך יש יום הולדת. ננעים את האווירה, ונגיש לך עם כדור בטעם צחוק. וכדור. מזל טוב לשגיב. עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. מתנות קטנות, קיבלנו בחרת מזל טוב, הרבה מאוד מזל טוב, שתהיה מאושר לא, אני לא יכול לעשות את זה. תקשיב, עזוב לך מכל החרטה של אושר, אהבה, זוגיות, לא מעניין. סע לווגאס, תהיה שם כמה ימים, תחזור, דבר איתי, אתה תבין שזאת הברכה הכי טובה שיכולתי לאחר לך. יאללה, ביי, דבר איתי. פותח דלתות, אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן, שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. תגיבוש, מזל טוב, סוף סוף 30, כנראה 40 אבל על הכיפה. מתים עליך פה, מתגעגעים, המון המון מזל טוב. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים, מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו. תגיבוש, זה ליאור. הגעת ליום הולדת 30, וזה באמת יום הולדת מיוחדת, לפחות ככה אומרים לי, כי אני עוד לא בן 30, אתה יודע, אני קצת יותר צעיר. אבל אני רוצה לאחל לך, מעבר לשלל הברכות הרגילות, שזה אושר ואושר, ובאמת הרבה בריאות שזה חשוב, שתחזור כמה שיותר לארץ, המשפחה מתגעגעת, אני מתגעגע, רוצים לראות אותך כבר פה. בכל אופן איפה שלא תהיה, תעשה שמח, תעשה חיים, תעשה כיף, תצחק, תחייך, תמשיך להיות כמו שאתה, מי שאתה, שים פס על כולם, ואני מתגעגע ואני כבר רוצה לראות אותך פה חזרה.
וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תכתוב אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. שגיא, מלא מלא מזל טוב, ליום הולדת 30. אתה כבר מאוד זקן, אבל לא נורא. הלוואי שתחזור מהר לארץ ושיהיה כיף כמו פעם. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה. מזל טוב ליום הולדתך ה-30. מאחלים לך את כל האושר והטוב שבעולם, שתמיד תצליח, לפחות כמו שהיום. שכל משאלותיך יתגשמו, שתעשה רק מה שאתה טוב לך ושאתה מרגיש שנכון לך. אנחנו מאחלים לך מרומא, מפיאצה נבונה, כאן מאחורינו, את כל הטוב שבעולם. המון המון מזל טוב ונשיקות. אוהבים. כל שתבקש לו יהי. אוהבים גדי ואביטל. כותב מכתב בתוך רכבת, מרחק 1000 שנות אור, ברגעים כאלה אני עוצר, מביט אחור. לאח היקר שלי, המון המון מזל טוב. מאחל לך מפה, משם ומאיפה שאתה רוצה. תעשה בחיים שלך כל מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. אל תתחשב באף אחד. המון מזל טוב, בריאות, אושר, יושר, כושר. אני לא קורא מדף, אני סתם מסתכל ישר לתוך המצלמה. ממציא תוך כדי. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, גם מישראל פה הקטנה. ומי ייתן, ואולי ב-2015 אנחנו נהיה קרובים. איך תדע? אולי 2015. אז שיהיה המון מזל טוב. ו30 זה כולה מספר בתחת שלי. גם אני בן 30, גם אני שם, ומפה הכל מדרדר. תדע לך שהבעיות בחיים זה 70-80 שנה ראשונות, אחר כך הכל רץ. שיהיה לך המון מזל טוב. שאני כל כך זקוק להינצל. אז מה ראיתי שם בחושך הסוגר? אולי היה זה סדק או קלוש ולא יודע. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשגיא בשמן. היום יום הולדת, היום יום הולדת. אחי, אנחנו כבר מכירים 30 שנה, שיהיה לך מזל טוב, 120, שים לי פה פוקוס, יש פה צלמים מקצועיים. מתגעגע אליך, יאללה תחזור כבר, למרות שאין מה לעשות פה, אז תישאר שם. והרבה הרבה מזל והצלחה ואהבה, מת עליך, ואנחנו ניפגש.
והמכתב הזה חתום בנשיקה, גם שולח לך מלא מילים טובות. הוא יגיע עד אלייך, לא יודע איך, הוא יופף בדרך כל האהבות. שגיב אחי, שיהיה לך הרבה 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 בריאות, שמחה ואושר, המון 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 מזל טוב ליום הולדת 30 שלך. מאריאל הקטנה, רגע, מה איתי? מעיניו. שגיב, יא נסיך, אושר כבר יש לך, בדולרים. אני מאחלת לך שתהיה מאושר, זה רק פה בארץ. תראה, אוי, זה מה שיפה. זה אושר, זה אושר, זה לכלוך, זה חמוץ, זה מתונח וזה אושר גדול, אבל רק עם ישראלית. לא הספני. אל תתרגם. אוהבים אותך, מחכים לך לביקור. הרבה הרבה מזל טוב אחי. הנה גם מקרמה שהפכה לשטיח. ביי ביי. הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקן, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Sagiv, happy birthday to you. Hi baby, I wanted to say happy 30th birthday. I know you're not very happy about turning 30, but trust me, it's a very exciting time of your life. Like they say, the 30s is the new 20s, and then the 40s will be the new 30s. So it's very exciting. I am very happy for you, and I'm very happy to be part of your life in this special day. So don't forget that we are always supposed to stay young, and this is a part of life, but staying young is not only age-wise. So I love you. Enjoy your birthday, and I'll see you in a bit. Bye. נשארנו לבדנו בקן, אבל אנחנו ביחד. חבקי אותי חזק, תגידי לי כן, אל תדאגי, ביחד כיף להזדקן. עוף גוזל, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. אני יודע שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן, אבל עכשיו כשבא הרגע אז מחר